בטוח את לא רוצה לאכול? לא, תודה. אבל גם את בצום? חשבתי שארגנטינאים אוהבים לאכול טוב. כן, נכון. אז למה ברית מילה עכשיו? כי לא עשינו. אבל לי הוא לא יהודי, וזה היה נראה לנו פרימיטיבי. אז למה עכשיו? כי ישראל, ככה זה. ואנחנו פה עכשיו. אני לא רוצה שיהיו לו בעיות. מבחינה חברתית. כן. אמרו לי שכדאי לגמול עם זה עכשיו. אני בטוח שזה חשוב, אחרת לא היית מתלבשת עליי ככה. לפחות ככה אתה לא אוכל לבד. אמנון ביטוחים שלום, אצלנו הלקוח במקום הראשון, גם בבוקר וגם בליל, בשביל הלקוח נסתדל. מה אפשר לעזור? אני דורית, שנייה ממתינה, בסדר? אני די חדשה. הלו? שנייה ממתינה, אני ממש מתנצלת, פשוט פה אנחנו באמצע שיפוצים, יש כל מיני אנשים שעוברים ay, מה זה בלגן? ¿Qué le va a decir? Si tenía todas las pruebas. ¿Le dijo que no? Y claro, seguro que le dijo que no. Pasaron 2 días, a la noche se despierta y no lo encuentra en la cama. Se levanta, va al salón, lo ve sentado llorando. Que no puede más, que no puede soportarlo más, que tiene que contarle todo, está enamorado. ¿De quién? De Morís. ¿De quién? De una cabra. ¿De una cabra? אני כל כך אוהבת לשמוע אותך מדבר. לא משנה איזה נושא, זה תמיד עושה לי סדר בבלגן. כל מיני נושאים שלא הייתה לי בהלם, ברגע שזה יוצא מיופה שלך, אני ישר מסכימה. Señor Calderón. Yes, Marisa. My husband brought my son. You can't see your son. Please. He's already brought him. And the next time I will tell them to do what you ask me to do. We have an agreement you will see your son once in a week. Please. No, please. Now go.